אני רק שאלה, אנחנו בגל שני? מה בכלל ההגדרה של גל שני? מי קובע אם אנחנו בגל שני או לא? כי אני פשוט לא יודע. ואם אני לא יודע, זה אומר שגם אמא שלי לא יודעת. ואם אמא שלי לא יודעת, זה אומר שאף אחד לא יודע. ואני לא מבין איך זה יכול להיות. אם אנחנו בגל שני, או ממש כפסע מגל שני, עלולות להיות לזה השלכות כלכליות מרחיקות לכת, ואנחנו צריכים לדעת! רק שאף אחד לא מנהל את האירוע הזה. כשהתחלנו לצאת מהסגר, ראש הממשלה הגדיר כמה פרמטרים שאם נחצה אותם בטעות, זה אומר שאנחנו חוזרים אחורה. חצינו כבר כמה מהם. אתמול יוצא מסמך של חיל המודיעין שאומר שישראל נכנסת בימים אלה לגל שני, ואז כולם קופצים עליהם ומכחישים את המסמך הזה. מצד שני, פותחים את הרכבת, עדיין מסירים הגבלות נוספות. חבר'ה, אני לא מבין. אנחנו לא מבינים איפה אנחנו נמצאים. אנטוניה ימין, הכתבת שלנו באירופה, שלחה לי איך זה עובד בגרמניה. עוד לפני הקורונה, כל שבוע, 3 פעמים בשבוע, יש מסיבת עיתונאים ענקית. כל הדוברים המרכזיים של הממשלה, מהקנצלרית ומטה, מגיעים לבית העיתונאים ויושבים במשך שעות ועונים על כל השאלות של כל העיתונאים עד האחרונה שבהם. 3 פעמים בשבוע באופן קבוע. בישראל אנחנו מחכים שפעם בשבועיים ראש הממשלה יקפוץ, ואז אחריו שר האוצר, ותמיד זה מין נזיפות ילדותיות כאלה של לא לבשתם את המסכות שלכם היום, אז יהיה לנו סגר מחר. זו לא הדרך לנהל מגפה בסדר גודל של פעם ב-100 שנה. אם זה אירוע רציני, תנהלו אותו בצורה רצינית. ואם זה אירוע לא כזה מפחיד ולא כזה רציני, אז תגידו את זה ונמשיך הלאה בחיים שלנו.